הסבר פשוט מה קורה כשכותבים פרומפט ל-AI. בוא נדמיין את זה כמו סיפור פשוט עם רובוט חכם. הנה ההסבר. 1. הרובוט והשפה הסודית, מילים למספרים. נחשוב על רובוט שיודע לקרוא, אבל הוא לא מבין עברית או אנגלית כמונו. השפה היחידה שהוא מבין היא מספרים. כשאנחנו כותבים לו הודעה, המחשב לוקח את המילים שלנו וחותך אותן לחתיכות קטנות שנקראות טוקנים, או טוקנס. זה קצת כמו לפרק מילה בודדת לאבני לגו קטנות. אחר כך הוא הופך כל חתיכת לגו כזו למספר מיוחד. ככה הרובוט יכול לקרוא את מה שכתבנו לו. 2. הקסם של הקריאה, הטרנספורמר. פעם רובוטים קראו משפט מילה אחר מילה, כמו ילד שרק לומד לקרוא. הבעיה הייתה שעד שהם הגיעו לסוף המשפט, הם שכחו מה היה בהתחלה. הרובוט החדש הזה, שנקרא טרנספורמר, הוא כמו גיבור על. הוא מסתכל על כל המשפט בבת אחת. יש לו כוח מיוחד שנקרא תשומת לב, או attention. זה אומר שהוא יודע אילו מילים הן חברות וקשורות אחת לשנייה, אפילו אם הן רחוקות במשפט. למשל, אם תכתוב, הילד אכל תפוח כי הוא היה רעב. הרובוט יבין שהוא זה הילד ולא התפוח. 3. משחק הניחושים. איך הוא עונה? הרובוט הזה לא באמת חושב כמו בן אדם. הוא פשוט אלוף העולם במשחק הניחושים. הוא קרא כמעט את כל האינטרנט, אז הוא יודע איזה מילים בדרך כלל באות אחת אחרי השנייה. כשאתה שואל אותו שאלה, הוא לא כותב את כל התשובה בבת אחת. הוא מנחש את המילה הראשונה הכי טובה, ואז את המילה שאחריה, ואז את המילה שאחריה. זה בדיוק כמו לבנות מגדל לגו. הוא שם קובייה, או מילה, אחת כל פעם, עד שיש לו תשובה שלמה. 4. איך לדבר איתו? הנדסת פרומפטים. הרובוט הזה מאוד חכם, אבל הוא לא יודע לנחש מחשבות. אם לא תסביר לו בדיוק מה לעשות, הוא עלול להתבלבל. תהיה ברור. זה כמו לבקש אוכל במסעדה. אם תגיד, אני רעב, המלצר לא ידע מה להביא לך. אבל אם תגיד, אני רוצה פיצה עם זיתים, תקבל בדיוק מה שרצית. ככה גם עם הרובוט. תגיד לו בדיוק מה לכתוב. תן לו דוגמאות. הרובוט לומד מהר. אם תראה לו דוגמה של מה שאתה רוצה, הוא יחכה אותך ויצליח הרבה יותר. תגיד לו מי הוא. אם תגיד לו, תעמיד פנים שאתה מורה לחשבון, הוא ידע להסביר לך תרגילים בצורה ברורה. לסיכום, זה רובוט שלוקח את המילים שלנו, הופך אותן למספרים, מסתכל על כולן בבת אחת כדי להבין מה קשור למה, ואז מנחש את התשובה מילה אחר מילה כמו בפאזל.